ראשון לציון, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל הברכות שבתורה, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. אמן. ראש חודש אייר, בעזרת השם, שבא לנו לטובה. ראש חודש אייר זה הראשי תיבות, אני השם רופאיך. אף על פי שאנחנו נמצאים בימי עומר, שזה ימי דין, שזה ימים לא פשוטים לעם ישראל, יש הבדל עצום בין ספירת העומר לבין המוות הנוראי של תלמידי אבי עקיבא שנפטרו במיטה משונה. אנחנו נקשר את זה גם לשיעור שלנו היום. נגיד קודם שהשיעור הזה יהיה לעילוי נשמת רותי בת ג'וליאט זכרונה לברכה, עזרא בן ג'וליאט ודינה בת האישה זכרונה לברכה. רוח השם תניחם בגן עדן. נגיד לכם זה משהו שהכנתי בנושא שמתקשר לרבנו הקדוש, התן האלוקי רבי עקיבא, שהגמרא מלאה עליו תשבוכות מפה ועד אינסוף. כמו שהגמרא אומרת עליו שקולו נשמע מסוף העולם ועד סופו של רבי עקיבא. וכמה שהוא היה גדול ונשגב וענק, איך זה מתקשר לשיעור שלנו? רבי עקיבא זה אחד התנאים שהיה לו רשות לטייל בין כל העולמות. זאת אומרת, הוא יכל להיות גם בעולם הזה, להשאיר את הגוף פה ולעלות עם הנשמה לעולם הבא. זה לא במובנים שלנו, אנחנו לא מצליחים לקלוט את זה, כן? אבל הגמרא במסכת חגיגה בדף ט"ו אומרת שרבי עקיבא היה עושה את זה. הוא ושלושה מהחברים שלו. אבל אני רוצה דווקא לקחת את זה לא לגמרא במסכת חגיגה, את השיעור הזה, אלא לזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש בפרשת אחרמות בדף ממתת אומר שרבי עקיבא היה מטייל בעולמות. ויום אחד, לא על אף אחד מעם ישראל, הוא היה רואה איזה אדם אחד שפשוט לוקח עצים, שורף אותם, נכנס בצוך העצים, שורף את עצמו, שורף את עצמו ממש ככה, ככה הזוהר אומר. הוא נגמר מלהישרף, הוא הולך להביא עוד עצים, הוא מדליק אותם, וככה על זה הדרך. הוא שורף ונשרף ושורף ונשרף עד אין סוף. ורבי עקיבא אומר לו, מה זה? למה אתה עושה את זה לעצמך? מי אתה? אומר לו, מה אתה? אמר לו, רבי, אני לא נשמה מהעולם העשייה, אני לא בעולם הזה, אני בעולם הבא. אמר לו, אבל למה אתה שורף את עצמך? תגיד לי, למה אתה שורף את עצמך? אמר לו, זה העונש שלי, אין מה לעשות. אומר לו, רבי, אין עבירה בתורה שלא עברתי עליה. עשיתי את כל הדברים הכי חמורים שיכולים להיות, שאתה חושב, רבי, עברתי על כל התורה כולה, על הכל. אמר לו, כלום ממונים שלך, מי זה ממונים? זה המלאכי חבלה. כלום ממונים שלך, לא אמרו לך כמה זמן העונש שלך? אמר לו, לא אמרו לי. אתם יודעים איפה רבי עקיבא ראה אותו? ראה אותו בכף הקלע. שורף את עצמו. אמר לו, כלום יש לך בן שיפקיע אותך מדינה של גיהנם? יש לך איזה ילד שיוציא אותך מהעונש הזה? אמר לו, רבי, הבן שלי יותר רשע ממני. לבן שלי אפילו ברית מילה לא עשיתי. אמר לו, מה? אמר לו, כן. אומר לו, איפה הוא נמצא? אמר לו, רבי עקיבא, ככה אני אספר לכם את זה בלשון שלנו כדי שאנחנו נבין, אני לא אגיד לכם את זה בשפה הארמית עכשיו וכולי. אמר לו, טוב, הלך אליו רבי עקיבא לאותו בן, שאל עליו איפה הוא, מסתבר שאבא הזה היה שוחט. יש דבר נורא בתורה, כן? בן אדם חוטא לעצמו, זה בעיה. אבל בן אדם חוטא לעצמו ונותן גם לאחרים לחטוא, זה בעיה כפולה ומכופלת. למה? האבא הזה שנשרף, הוא היה שוחט. ולא רק שהוא אכל נבלות וטרפות, אלא הוא גם האכיל אנשים אחרים. הוא גם הכתית הרבים. זה דבר יותר גרוע מהכל. והבן שלו היה לו פחות גרוע ממנו. גם היה בעל המשחטה שם. אומר הזוהר, נכנס רבי עקיבא וראה אותו, זה מופיע גם בכמה מדרשים. המעשה הזה שאני אומר לכם עכשיו, זה מופיע בעוד כמה מקומות, רק בשינויי גרסאות. רבי עקיבא רואה אותו שם, יושב, חוץ מגבותכם, אישה פה, אישה פה. אמר לו, מה בני, מה מעשיך? בני, מה מעשיך? כי
כאילו, למה אתה עושה את מה שאתה עושה? אמר לו, רבי, למה אתה מוכיחני? למה אתה אומר לי כאלה דברים? אמר לו, ראה, בני, למה אין לך... תראה איך הוא בא אליו. אמר לו, למה אין לך ברית מילה? אמר לו, איך אתה יודע שאין לי ברית מילה? אמר לו, אבא שלך אמר לי שם. אמר לו, אבי כבר מעל 25 שנה, כבר לא פה, איך הוא אמר לך את זה? אמר לו, פגשתי אותו בעולם העליון. לא אמין לו. אמר לו, והראיה לזה שפגשתי אותו זה שאין לך ברית מילה. אמר לו, רבי, גם לא יהיה לי ברית מילה. אני והיהדות, אין דבר כזה בינינו, אנחנו רחוקים. אומר הזוהר, דעו לכם, רבנים כאלה אין היום, כן? אין כזה דבר. אומר הזוהר שרבי עקיבא הלך וצם עליו 40 יום. 40 יום צם על הבחור הזה. היום כבר לצערנו, הרבנים היום עושים לך מי שברח או מי שברח והוא בורח ולהתראות, זהו, אתה... המנוי אינו זמין כעת אחרי זה, זהו, נגמר. אבל הרבנים של פעם זה רבנים קדושים, זה רבנים טהורים. רבי עקיבא זה לא... אם אנשים יודעים מי זה, היו הולכים לשבת בציון שלו כל היום. ואומר הזוהר שרבי עקיבא הלך וצם עליו. ואחרי 40 יום בא אליו ודיבר איתו ברקוד ובניחוח, והוא הסכים לעשות ברית מילה. אומרת התורה שמי שלא עושה ברית מילה, יש לו עורלה, לא רק סביב הזה, יש לו עורלה גם סביב הלב. אי אפשר לדבר איתו בדברי תורה, הוא לא יבין, יש לו עורלה סביב הלב. ורבי עקיבא עשה לו ברית מילה. שכנע אותו. ואחרי שעשה לו ברית מילה, לימד אותו קרוא וכתוב, א' ב'. ואחרי זה לימד אותו להתפלל. ואחרי זה לימד אותו להגיד הפטרה. הפטרה בשבת. ואחרי זה לימד אותו תורה. ואחרי זה אומר הזוהר, הוא בעצמו לימד תורה. ורבי עקיבא עזב אותו. אחרי כמה זמן בא לו האבא הזה לרבי עקיבא בחלום. אמר לו, רבי, כשם שהנחת את דעתי, כך המקום, הקדוש ברוך הוא, יניח את דעתך. אמר לו, מה קרה? אמר לו, תדע לך רבי, ביום שהבן שלי אמר עליי קדיש, הפסקתי להישרף. פעם ראשונה, אמר עליי קדיש, כבר לא שרפו אותי יותר. אמר, ברכו את השם המבורך, הוציאו אותי מגיהנם. וביום שהוא אמר הפטרה, למה זה הפטרה נקרא? כי פטרו, מה זה פטרו? אתה פוטר את הבן אדם מכל עונש שיבוא עליו. הפטרה, אתה פוטר אותו. למה אנשים שיש להם את כל ההשכרות עושים הפטרה, עולים לזה? למה? זה הדבר הכי גבוה שיש, וזה לא סתם. אמר לו, ביום שהוא למד תורה, שמו אותי בגן עדן. ביום שהוא לימד תורה, שמו אותי בין הצדיקים. רבי, כשם שהנחת את דעתי, ככה קדוש ברוך הוא יניח את דעתך. אומרת הגמרא, במסכת קידושין בדף למד א', תנו רבנן, מכבדו בחייו ומכבדו במותו. אומרת הגמרא, תדע לך, כשם שאתה מכבד את אבא שלך ואת אמא שלך בחייך, כך יש לך מצווה לכבדם ביותר במותם. אומר הראשית חוכמה, רבי אליהו דוידש, שאין טובה שההורים בחייהם כמו במותם, שמחכים שהילדים שלהם יכבדו אותם ויתנו להם אושר בעולם הבא. כי הילדים רק היחידים שיכולים לעזור להורים בעולם הבא. אף אחד אחר לא. רק הילדים. ראו את החפץ חיים. אומר יום אחד קדיש. הוא לא, רבי, מי נפטר? הוא לא, אף אחד לא נפטר. ומי אתה אומר קדיש? לעילוי נשמתי. לעילוי נשמתך רבי? הוא לא, כן. וכי אני יודע אם הילדים שלי יעשו לי כבודי או לא? וכי אני יודע אם הילדים שלי יעשו בשבילי קצת בוטנים, קצת ערק, קצת זה? אני יודע אם זה יקרה או לא? אז אני עושה, אני בשבילי. לכבודי אני עושה את זה. כי אם לא אני, אם אין אני לי, מי לי? אם אני לא אעשה בשבילי, אל תחכה שאלה אם שכה עשו בשבילך. אל תחכה. אומרת הגמרא, ברי קרא דאבוה. הילדים בעולם הזה זה הברכיים של ההורים בעולם הבא. כל מה שאתה עושה משפיע על ההורים ישירות. למה? הם הביאו אותך לפה. למה? הם אלה שהם השותפים של הקדוש ברוך הוא. לכאורה, כשאנחנו מסתכלים על זה, איך אתה יכול לכבד את ההורה שלך שהוא לא בעולם הזה יותר? אתה לא יכול להביא לו מים יותר,
אתה לא יכול להשקוט אותו, אתה לא יכול להכיל אותו, אתה לא יכול לתת לו כסף, אתה לא יכול לפתוח לו את הדלת, אתה לא יכול לשים לו מעיל, אתה לא יכול. אומרת הגמרא, ברגע שאתה מכבד את הקדוש ברוך הוא, אתה אומר, התגדל והתקדש, שמר הבא, לשם התברך, זה אתה מכבד את ההורים שלך בזה. למה? אומרת הגמרא במסכת נידה, ישווה הקדוש ברוך הוא כבוד ההורים לכבודו. שמי שמכבד את ההורים שלו, מכבד את הקדוש ברוך הוא. ומי שחלילה לא מכבד את ההורים שלו, חס ושלום, לא מכבד את השם יתברך. בגלל זה אומר הכלי יקר, אומר על הפרשה, על פרשת יתרו, למה הקדוש ברוך הוא שם בלוחות הברית, כבד את אביך ואת אמך במצוות בן אדם למקום, בצד של השם יתברך, למה? כי שלושה שותפים באדם, אומרת הגמרא, אבא, אמא והקדוש ברוך הוא. לא על אף אחד מעם ישראל, שאף אחד בחיים, לעולם, לא יהיה בסיטואציה הזאת. לפני חצי שנה, חבר שלי טוב, חבר ילדות מגיל אפס, התאבד. אני הייתי הייתה לוויה מאוד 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 קשה, מאוד קשה. והייתי אצל אמא שלו בשבעה. לא הפסקנו לבכות, אני לא אשכח את זה. לא הפסקנו לבכות. היא אמרה לי שם שני דברים שאני לוקח אותם איתי עד היום. עד היום. שגם השיעור הזה יהיה לעילוי נשמתו בעזרת השם. משה מימון בן אסנת. היא אומרת לי, תראה, רבנו, לא דרך העולם שאבא אומר קדיש על הבן שלו. לא דרך העולם, רבנו, זה התהפכו עלינו מעשה בראשית. שהבן נקבר ואבא אומר עליו קדיש. אוי לנו. בכתה, בכתה, אני לא אשכח את זה. אבל היא בכתה עוד יותר. שהיא הבינה, אומרת לי, אבל אין מי שיגיד עליי קדיש עכשיו. אני אפטר מן העולם, אני צריך שבן אדם זר יגיד עליי קדיש. אני צריך ללכת ולבקש ממישהו לפני. אומרת התורה, תדעו לכם, ספר החינוך כותב שהמצווה הראשונה בתורה זה מצוות פרו ורבו. מצווה ראשונה להביא ילדים לעולם. מצווה אחרונה רבנו, לכתוב ספר תורה. אם הבאת הילדים לעולם הזה, זה רק בגלל סיבה אחת. שבסוף הם גם יכתבו לך ספר תורה. מצווה ראשונה, מצווה אחרונה. למה הבאנו ילדים לעולם הזה, רבותיי? אני אומר את זה בהרבה שיעורים שאני אגיע, חד ושלום, להבדיל מפה. זה היום, זה סעודה של מצווה, זה סעודה של שמחה, להבדיל מפה. אני אומר את זה בהרבה הרבה שיעורים, תדע לך. הילדים האלה שרצים לך בבית, הנכדים האלה שאתה רואה אותם סביבך, בהם אתה תהיה תלוי בעולם הבא. רק אתה תהיה תלוי בהם במה שהם יעשו, והכל זה באיזה דרך הולכת אותם. אתם יודעים מה זה לפעמים אנחנו, אני אומר לכם, כאב לב אדיר. מה שאני הולך עכשיו להגיד לכם, כאב גדול, אני אומר לכם את זה בכאב גדול. ילדים באים לעשות בר מצווה בבית כנסת. לעשות בר מצווה. טוב, אז אנחנו מניחים לילד תפילין, כי הוא לא יודע. נכון רבנו? מניחים לילד תפילין, כי זה פעם ראשונה, השנייה שהוא מניח. נכון? מניחים לילד תפילין. מניחים גם לאבא תפילין. כי גם אבא שכח להניח. רבנו, מניחים גם לסבא תפילין. לא שכחנו להיות דתיים, שכחנו להיות יהודים. שכחנו את היהדות. אתם יודעים מה זה להגיע לעולם הבא ואין מי שיגיד עליך קדיש? או יש, והוא לא אומר. אתם יודעים מה זה? לאן אתה מוביל את הילד שלך? דיברתי עם אחד מהראשי המועצות פה בעיר. אמרתי לו, מתחנן אליך. הוא היה באיזה שיעור שלי, הוא מאוד אהב אותו. מתחנן. פעם בשבוע. אני לא אבוא ככה, אני מבטיח. אני לא אבוא ככה. אני אבוא אחרת. אני אבוא עם כובע קסקט, אני אבוא עם ג'ינס. אני אבוא עם מה שתגיד, אני אבוא עם טרנינג של נייק.
פעם בשבוע, כיבוד הורים לילדים. פעם בשבוע שיעור בבית ספר חילוני, ואהבת לרעך כמוך. פעם בשבוע, קצת בן אדם לחברו. פעם בשבוע. להנחיל לילדים שלנו, לא להיות חרדים דתיים, להיות יהודים, יהדות. כי היום אתה מאבד את הכל. לאן אתה מוביל את הילד שלך? אספר לכם, הייתי בהרצליה לפני שנתיים ומשהו. אתם יודעים, אין פה בקבוקי שתייה על השולחן עדיין, אבל הם, אני לא רוצה להגיד שחד ושלום, הם מנכלים, שלושה אחים שקברו את אמא שלהם, שלושה ילדים, שני מנכלים של חברה מאוד מאוד מצליחה של בקבוקי שתייה בישראל, ואח שלהם הוא אלוף משנה בצהל. היה שם שלוש סוכות אבלים, מפוצץ. באתי שם ודיברתי דברי תורה מאוד חזקים, ולא התביישתי, ואמרתי את הדברים כמו שהם, ודיברתי ללב של האנשים. ואחד מהבנים, הבן הבכור, הוא בא אליי אחרי זה החוצה, אמר לי, הבן, אני יכול לבקש ממך משהו? אמרתי לו, תראה, אם זה קשור בכסף, כבר דיברנו על זה, זה לא העניין פה. אומר לי, לא, זה גם, אבל זה לא זה. אמרתי לו, מה? אמר לי, תראה, אתה יודע במה אני ואחים שלי מתעסקים, נכון? אמרתי לו, כן, אני יודע. אנחנו ככה, אתם אתה זה, והוא אלוף משנה, כן. אנחנו, כל אחד מהאחים, ניתן לך 1,000 שקל כל חודש, ותגיד על אמא שלנו קדיש. אמרתי לו, יש לי שאלה. אמא שלך אותי גידלה? אומר לי, מה? אמא שלך, איתי רצה לגן, לבית ספר, לחיסונים, לצבא, בזכות מי אח שלך נהיה צ'יף קומנדר כזה גדול? אם לא בזכות אמא שלך, שנתנה לך, שהכילה אותך, שהביאה אותך לעולם הזה. ואתה רוצה שאני, שהיא לא מכירה אותי, היא לא מכירה אותי, אני אגיד אליה קדיש. אתה לא מתבייש. אתם יודעים למה זה? כי אין יהדות. יש תורה בישראל, אבל יהדות רוצים להעלים אותה מאיתנו. אתה לא יכול להקדיש לאמא שלך 40 דקות בבוקר, שעה אחרי צהריים. היא הקדישה לך את כל החיים! היא נתנה לך את הכל! אתה לא יכול לתת לה מזמנך, היא נתנה לך את הכל בחיים. אתה לא יכול להקדיש לה קצת. אומר רבי אליהו דוידה שראשית חוכמה, ואין דבר שלא מצפים ומחכים לו ההורים יותר מהכל, שהילדים יכבדו אותם במותם. בחייהם האבא יכול להיות מחלתי על כבודי, בסדר? אבל שהילד, שהאבא כבר לא פה, הוא רוצה את הבן שלו. דווקא לא מזמן, ישבתי עם איזה יהודי אחד. בחור טוב, באמת, בחור מקסים. דיברתי איתו בדברי תורה, דיברתי איתו בקצת, ניסיתי לדבר איתו קצת בדברים של, ניסיתי, של יראת שמיים. פתאום הוא קופץ לי, מה זה ניבלתי? יו, רבנו, יו! מה קרה? יו, מה קרה? שם ירחם, מה קרה? אומר לי, יו, אני לא מאמין, אני לא מאמין, מה קרה? צדיק שלי, מה קרה? הכל בסדר איתך? אומר לי, אתה לא מאמין, מה קרה? אמרתי לו, תפסיק להביא לו, תגיד לי מה קרה. אומר לי, מחר ההזכרה של אבא, שכחתי. תגיד לי, אבא, פעם שכחת יום הולדת שלך? היה פעם כזאת שאבא אמר, יו, יום הולדת שלך? כל החיים, הוא בחיים לא שכח אותך. כל החיים הוא נתן לך. כל החיים קיבלת מתנות. כל החיים עשית בשביל... עשה בשבילך הכל. יש אנשים כופרים, ואבא שלו אומר, אבא שלי לא עשה בשבילי כלום, עזוב אותי רבנו, זה השם מרחם עליו. עזוב אותי אבא שלי, אתה לא יודע מה הוא, מי, אתה ככה מדבר לאבא שלך? אומר המרן שולחן ערוך, גם הורים, תקשיבו טוב, פוסק מרן שולחן ערוך, שגם הורים רשעים, שהם לא שומרי תורה, רשעים, אומר מרן שולחן ערוך, חייב לכבד אותם. חייב לכבד אותם. הרמב״ם חולק עליו. שניהם מסכימים שאסור לצייר אותם. לעולם אסור לצייר את ההורים. שניהם מסכימים את זה. אגיד לכם משהו, לפני שאני מכין שיעור תורה, אז אני שולח לאחד הבחורים שאני עושה להם את השיעורי תורה,
אני אומר לו, תקשיב, אני הולך להכין שיעור על נושא X, תמצא לי על זה, זה משהו באקטואליה ביום יום. הוא אמר לי, רבנו, אני שולח לך עכשיו משהו, אתה מתעלף. תראו, מה אתה אומר? שלח לי איזה בחור אחד, תימני כזה מהטיק טוק, שלח לי איזה סרטון. לא, אבי כפרה עליו. תאמינו לי, זכיתם, השתבח שמולד. שיש לכם את אבי, השתבח שמולד. אני אומר לכם, אני בעצמי, באופן אישי, הגעתי עם איזה מישהו, אמר לי, תשמע, השווארמה לא טעימה לי. אמרתי לו, למה כפרה? אמר לי, אבי לא עשה לי אותה. אבי לא היה באותו יום. אני אומר לך, השווארמה לא טעימה. אמת זה היה? אמר לי, השווארמה לא טעימה לי. בחילה, זרקת לאף על הפח. אמר לי, אני לא אוכל אותה. היה? זכיתם, בן פורד יוסף, בלי עין הרע, בן פורד יוסף. יש אחד, זה תימני אחד מהטיק טוק, שעשה אתגר טיק טוק, זה נקרא. משהו חדש. הלך ועבר בין אנשים ואמר לו, אני רוצה עכשיו שתתקשר לאמא שלך ותגיד לה שאתה אוהב אותה. תתקשר לאמא שלך עכשיו ותגיד לה שאתה אוהב אותה. מה, ככה סתם? כן, ככה סתם. ואתה תקבל שטר כחול. אין בעיה. התקשר, אמא, מה קורה? הכל בסדר? כן. שומעת אמא, אני אוהב אותך. מה קרה כפרה עליך? למה אתה אומר לי את זה? הכל בסדר? כן, כן, אמא, הכל טוב. מה, למה אתה אומר לי את זה? חיים שלי קרה משהו, הכל טוב? כן, אמא, אני אוהב אותך. לא, אבל למה? למה אתה אומר לי ככה? חיים שלי, הכל טוב, הכל בסדר איתך, למה? לא רגילים שאתה אומר להם שאתה אוהב אותם! לא רגילים, חושבים שקרה משהו! אתה בטוח, אתה... כבר חושבים שאתה הולך לקפוץ מאיזה מרפסת. חושבים שאתה כבר זה... למה אתה אומר לי שאתה אוהב אותי? למה? אתם מבינים לאיזה מצב הגענו? אתם קולטים את הסיטואציה שאנחנו נמצאים בהם? בדורות הקודמים, בדור, סליחה, לא בדור הקודמים, בדור שלפנינו, בדור של ההורים שלי, לא דתיים, אבא נכנס הביתה, כולם קמים. אבא, להביא לכם משהו לשתות? אבא, אנחנו יכולים לתת לכם איזה משהו, איזה זה? משהו ככה בא. לא. אין את זה כבר היום. למה? כי לא רוצים תורה. אם היו שמים את הילדים בתלמוד תורה ומלמדים אותם שם מה שהתורה מלמדת לנו שאבא ואמא שווה הקדוש ברוך הוא, הבריאות, חיים טובים. שאבא ואמא שווה הקדוש ברוך הוא, החיים היו נראים אחרת. הילד היה שאבא נכנס הביתה לא תקוע בתוך הטאבלט או הטלפון ואפילו לא מרים את הראש להגיד לו שלום. הילד היה ישר מתרומם, מה יודע עכשיו, עכשיו השם נכנס הביתה. אבא שלי עכשיו פה, אבא שלי עכשיו נכנס, עכשיו. אבא שלי זה... לא היה עונה. איזה מישהו, איזה ילדה בקניון. איזה דבר, מה היא עשתה לאמא שלה בקניון? יא אבלה, יא סתומה, יא פה, יא שם, יא פא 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 פאם. אתם יודעים, אני נהייתי לבן. לא שהאמא נהייתה לבן, אני נהייתי לבן, אני עמדתי שם ליד. הקיתי לאשתי, זה היה ביציאה מהקניון. נהייתי לבן. לא האמנתי שיכול להיות כזה דבר. מה זה הדבר הזה? אתם יודעים למה זה? כי עשו את ההורים חברים. ויש ילדים שעשו את ההורים גנבים. למה גנבים? אבא אחד אומר לי, אני מרוויח 7,000 שקל, רבנו. הוא רוצה אייפון ב-6. אבל אין לי. אין לי. מה, אני גנוב? אין לי! עשו את ההורים גנבים. אבל אם הוא שם אותו בחבורה שמסתפקים במועט, לכל אחד שם יש טלפון משנת אנו בנו, הבן שלך לא היה עושה לך את זה. הבן שלך לא היה עושה לך את הבלגן הזה. אבל איפה שמנו אותם? במקום שעושים כל היום, השם ירחם איזה דבר אני שמעתי שעכשיו קורה. אני לא רוצה ככה, אני לא רוצה לעשות גם את השיעור הזה ארוך יותר מדי, אני רוצה שנתמקד רק בנושא הזה. אני ראיתי את זה, אני, ברחוב קרל נטר, מספר 6, לא רחוק מפה. אני נוסע בכביש שם, פתאום אני רואה ילד שוכב על הכביש. ילד שוכב על הכביש, הייתי בשוק. חשבתי שקרה לו משהו, אני יוצא את האוטו, פתאום אני רואה את החבר שלו מגיח מהפינה עם טלפון, כאילו מצלם אותו. מה, אתה נורמלי? מה, אתה עושה רולטה רוסית? מה, אתה שפוי? אתה רוצה שאיזה רכב יעלה עליך?
איזה נהג יהיה אם הטלפון לא יראה אותך? מה זה הדבר הזה שנהיה היום? נהיה, מה זה השיגעון הזה? אני, תמיד אני אומר את זה לאנשים, תיקחו את השיעור הזה תמיד לבית שלכם. עד לאן עוד אפשר להגיע? עד לאיפה עוד יהיה אפשר עוד להיות? עד מתי אנחנו פוסחים על כל הסעיפים של התורה? דעו לכם, מי שיש לו ילדים פה, מי שעוד יהיו לו בעזרת השם ילדים, מי שיש לו, ידע לך, הם הממשיכים שלך. כל פעם שהקדוש ברוך הוא רצה לברך את אחד מן האבות, סליחה. כל פעם שהקדוש ברוך הוא רצה לברך את האבות, או מישהו שהוא אוהב אותו, את מי הוא בירך? את מי הוא בירך? הוא בירך את הזרע שלו, והרבה את זרעכם, וייתן לך השם. למה? את מי הוא מברך? את הילדים. הוא לא מברך אותך בכלל. כי אתה כלום כמעט. מי שממשיך אותך פה זה הזרע שלך הלאה. לא, אני ראיתי רבנו שאבא שלי עשה קידוש, וגם אני עושה קידוש, וגם זה. קידוש בסדר. אבל מה הקשר קידוש ואחרי זה ארץ נהדרת? עכשיו קידשת את השבת. זה מה שאתה מראה לילד שלך? זה מה שאתה מראה לו? זה הדרך חיים שאתה מראה לו? הלו, תתעורר. לא יהיה מי שיגיד אליך קדיש, אתה בבעיה חמורה מאוד. לא יהיה מי שילמד אותך תורה, שילמד עליך תורה, משניות, שיעור תורה כמו שהמשפחה פה עשתה היום, אתה בבעיה. כי כל החיים האלה, מה שהבאנו לקדוש ברוך הוא לפה זה להביא ילדים. אבל למה להביא ילדים? שבסוף גם יהיה תורה. יהדות בלי תורה זה לא יהדות. אומרת הגמרא, שהיה שר צבא שקראו לו דמה בן עתינה, והוא היה גוי, שפעם אחת באו אצלו חכמי ישראל לקנות ממנו אבנים יקרות לחושן האפוד של בית המקדש, החושן של הכהן הגדול, ואמרו לו חכמים, אנחנו רוצים לקנות לך את האבנים היקרות. אמר להם, אבל מה לעשות שהמפתח של הקצפת, המפתח נמצא אצל אבא שלי, ואבא שלי יושן וזה אצלו ביד, ואני לא יכול להעיר אותו. אמרו לו, טוב, אז ניתן לך 100,000 יותר. אמר להם, אני לא מעיר את אבא שלי. אמר להם, ניתן לך 200,000 יותר, אנחנו צריכים את זה עכשיו. אמר להם, אני לא מעיר את אבא שלי, לא מעיר אותו. ניתן לך 300,000 יותר, לא מעיר את אבא שלי. אומרת הגמרא, לשנה הבאה הקדוש ברוך הוא נתן לו שכרו ונולדה לו בעדרו פרה אדומה. פרה אדומה הוא זכה, הגוי הזה. ולמה זה? בגלל שהגוי הזה כיבד את אבא שלו. כל המפרשים שואלים את השאלה, וכי אנחנו צריכים ללמוד איך מכבדים את ההורים מגוי? אנחנו צריכים ללמוד מגוי איך לכבד את ההורים? תבינו למה אני אומר לכם את זה. התורה אומרת, הזוהר כותב, שיש אחד בעולם הזה שעשה כיבוד הורים כמו שאף אחד לא עשה בכל העולם כולו. קוראים לו עשיו הרשע. גוי אחד שעשה כיבוד הורים כמו שאף אחד לא עשה. אומרת התורה, מה הוא עשה? היה לו בגדים ליום יום, היה לו בגדים שהוא הולך לישיבה, היה לו בגדים לחג, היה לו בגדים לשבת, והיה לו בגדים של זהב! כמו של הראשון לציון, שהוא הולך לראות את אבא שלו. אבל יצחק עיוור. נכון, זה לא בשביל יצחק. זה בשבילו. שהוא תמיד ייזכר בבגדים, יסתכל עליהם ויגיד, עכשיו אני משמש את אבא שלי. עכשיו אני עם אבא שלי. ואומרת התורה שלא היה אחד בכל העולם כולו שכיבד את ההורים שלו חוץ מעשיו הרשע. ולמה אתם חושבים שעד היום כל הגויים הנוצרים הם כאלה עשירים? אומרת הגמרא במסכת מגילה, רק בגלל עשיו. תראו מה זה שאחד מכבד, אחד מכבד את אבא שלו. תראו איזה, איך הקדוש ברוך הוא נותן להם שכר לגויים. למה? כי הגויים מקבלים שכר בעולם הזה. והיהודים מקבלים שכר בעל מלכה, בעולם הבא.
למען יאריכון ימיך ליום שכולו ארוך. כבד את אביך ואת אמך ליום שכולו ארוך. אמא אומרת לאיזה ילד, אמא אומרת לילד שלה, שאתה יורד, הוריד את הזבל, הוא עושה לה, די, מה, את כבר חופרת, זה גולם. עסקית זבל הזאת זה הגן עדן שלך. עסקית זבל הזאת, אתה יודע מה זה? זה הגן עדן שלך. כשאתה בונה אותו עכשיו, זה הגן עדן הזה. לא יענה להם, לא יסתור את דבריהם, לא יכריע בפניהם. אם הרב עובדיה כתב שלוש כרכים כאלה אבים על כיבוד הורים, על אחות, על מה? על פסוק אחד מהתורה, כבד את אביך ואת אמך. שלוש כרכים על הלכות. מאיזה מרחק צריך לעמוד שאתה רואה את אבא? יש אומרים 100 מטר, 128 מטר. יש אומרים, תראו על מה הגמרא, על מה חכמנו התווכחו איזה דברים. למה? כי הגמרא אומרת שההורים זה כמו הקדוש ברוך הוא. כמו שאתה מכבד את הקדוש ברוך הוא, תכבד ככה את ההורים שלך. נסיים במשהו אחרון רבותיי, אני לא אמשוך אתכם יותר מיני. גם יש פה, גם אני רואה את הסעודה בעזרת השם. התורה אומרת לנו דבר מבהיל ביותר, תקשיבו טוב מה הזוהר כותב. הזוהר כותב שרחל אמנו גנבה את הטרפים של אבא שלה, גנבה לו את העבודה זרה. את העבודה זרה שלו היא גנבה. את הפסל בבית היא גנבה לו. למה? רצה שאבא שלה יפסיק לעבוד עבודה זרה. בשפה שלנו, שברה לו את הטלוויזיה. בשפה שלנו, שברה לו, אמר לו, זהו אבא, די עם הליגת אלופות, פיפה עם חברים בערב, מספיק, יאללה, די, בום. וברחה. לבן הארמי, שרצה לעקור את הכל, שאומרת עליו התורה שאין רשע ממנו. אין. כמעט ואין רשע ממנו. רצה לעקור את כל התורה. רצה להרוג את יעקב, שם ירחם. רצה לעשות דברים איומים. לבן נפגש עם יעקב, אומר לו, מי גנב לי את הטרפים? אתה? אמר לו, אני? מה פתאום? לא גנבתי את הטרפים, מה פתאום? אמר לו, מי שגנב את הטרפים, שימות. ככה יעקב אמר. מהזרע שלי אף אחד לא גונב, אין דבר כזה. אומרת התורה שרחל אמנו לא זכתה לגדל את בנימין. איך שהוא נולד בנימין, רחל נפטרה. למה? ציירה את אבא שלה. אבל אבא שלה הוא עובד עבודה זרה! עבודה זרה הוא עובד! הוא לא בן אדם רק... הוא עובד עבודה זרה, בטח שלא. אבותיי, כמה מוסר נלמד מהשיעור הלוך שעשינו כאן היום. כמה אני באמת שמח להיות פה, ושמח עוד יותר לשמוע, שכל חודש עשו פה שיעור תורה, כל ראש חודש, לעילוי נשמת האימא, לעילוי נשמת הדוד, שדעו לכם, הגמרא אומרת במסכת סוכה, בגלל ארבע דברים חמה לוקה, הגמרא אומרת, למה זה ששני אחים הולכים באותו זמן, באותו יום? אתם יודעים מה זה? זה אי אפשר להכיל גודל כזה של, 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 של אסון, זה השם ירחם. זה אי אפשר להכיל את הדברים האלה שקורים לנו היום, רבותיי. אני אומר לכם את זה מדם ליבי, אני יודע, אולי זה לא קשור לשיעור של היום, אבל רבותיי, חייבים, חייבים, חייבים להתעורר ממה שקורה היום. עוד זוג אחים, ועוד זוג אחים, ועוד זוג אחיות, ואימא שלהם, ועוד זוג, ואימא שנפטרת מן העולם שמתרדר עליה אוטו, ואתמול מישהו ש... אבא ל-16 ילדים שנפטר מדום לב, ושני זוג הורים ש... אין, היום אתה, הכל זוגות. כמו שהגמרא אומרת, 12,000 זוגין, תלמידים מעלה רבי עקיבא. מה זה 12,000 זוגין? 12,000 זוגות תלמידים. והלכו בפרק אחד. מה זה פרק אחד? 32 ימים. כמניין כבוד בגימטריה. שלא נהגו כבוד זה בזה. זה הימים הכי טובים להגביר בהם את מידת הטוב ומידת הרחמים. הבאנו לפה באמת באמת באהבה גדולה. באמת באהבה גדולה, הבאנו לפה ספר נצור לשונך מירה, שתכף בסוף השיעור אני גם אגיד מי זאת שעשתה את התרומה לעילוי נשמת אמא שלה.
שכל מי שיכול לקחת את הספר הזה וללמוד בו דף אחד ביום. דף אחד, 10 דקות ביום, אנחנו מחלקים אותו בחינם, באהבה גדולה, לכל מי שירצה לבוא וללמוד בו, ממש דף אחד ליום. זה שני הלכות כל יום. שאומר המהרש"א, אתה יודע למה הם נפטרו? לא נהגו כבוד זה בזה, דיברו לשון הרע אחד על השני. זה הזמן שלנו עכשיו לבוא ולהתחזק בזה. כל מי שרוצה בסוף השיעור יכול לבוא ולקחת את הספר הזה באהבה גדולה ולהתחזק בדבר הזה, להפסיק ללעוס אנשים, להפסיק לדבר על אנשים רע, להתחיל לדבר על אנשים טוב, להתחיל לכבד אנשים, שנראה לקדוש ברוך הוא שאנחנו משתפרים במידה הזאת, במידת הרחמים, להפוך את הימים האלה למידין, לימים של חסד, לימים של עושר שיהיה לשם, שיסתכל ויגיד יופי, מתחילים ללמוד הלכות לשון הרע, מה מותר להגיד, מה אסור להגיד, מה בוודאי שיהיה אסור להגיד. אנשים חושבים שזה ככה בשופי, ואומרת הגמרא, אומר המהרש"א הקדוש, אתה יודע למה הם נפטרו? הם נפטרו כי הם דיברו לשון הרע. שנתחזק בדבר הזה, אבותיי, כל מי שירצה לקחת את הספר הזה יכול לבוא ולקחת אותו באהבת חינם ובאהבה גדולה. כל מי שירצה להזמין שיעור תורה לכל הארץ, לשמחות טובות, להזכרות, להשתבח שמולד, לכל מה שכל אירוע, אפשר לעשות את זה בטלפון שאני אתן עכשיו, 052-977-1033, אני אחזור עוד פעם, 052-977-1033. כל השיעור הזה היה לעילוי נשמת רותי בת ג'וליאט, זיכרונה לברכה, עזרא בן ג'וליאט ודינה בת האישה, זיכרונה לברכה. להבדיל אלף אלפי הבדלות, מי שתרם את הצילום ואת העריכה שיש פה היום, שזה יהיה לכל כל מי שהוא רוצה, שאנחנו נקדיש את זה, בין אם זה להצלחה של המשפחה שלו, בין אם זה גילו נשמת, זה התרומה שהיום פה עשו. זה באהבה גדולה. אבותיי, שבעזרת השם יהיה לנו חודש טוב ומבורך. ושנזכה רק לבשורות טובות וישועות, ונזכה למה שהתורה אמרה, אני השם רופאך, שיהיה רפואה לכל עמו בית ישראל בעזרת השם. והספרים היו לעילוי נשמת חביבה בת נינה, כל מי שירצה לקחת את הספר הזה באהבה גדולה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לכל ישראל, לפיכך הרבה להם תורה מצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.